בעזרת השם נמשיך בזוהר הקדוש בפרשת שמות בדף זין עמוד א'. אז נתחיל מה שהתחלנו בפעם שעברה, שם זה היה לעניין השפע. למה השפע נמנע מלבוא לאדם ולמה הוא לא יורד וכו'. כל זה הסברנו בשיעור הקודם. עכשיו נמשיך איפה שהגענו. ובכל אתר דגלו ישראל קודשה בריחו בעה עליהו. בכל מקום שגלו ישראל הקדוש ברוך הוא שואל עליהם. זאת אומרת, זה כמו שהגמרא אומרת, אפילו אדם רגיל לבוא לבית הכנסת כל יום. יום אחד לא בא. הקדוש ברוך הוא שואל עליו. לכן זה מידה טובה. זה מידה טובה שאדם יתרגל לזה. יתרגל לשאול, אתה אדם, למה לא באת? וזה, זה מידה טובה. זה עושה לאדם טוב. אני זוכר אחרי שנים, הוא נגיד אחרי לפחות 10 שנים, אברך שהיה בקולש, הייתי שם, ואז בדיוק הוא היה צריך לה, כי הוא איך אומר לזה, עבר דירה וזה, אז הוא היה להחליף כולל, אז הוא בא להגיד לי שלום, כי הוא, אז הוא עוזב את הכולל, הוא הולך לכולל אחר, כי הוא עזב שכונה, הוא היה צריך ללכת לשכונה אחרת. אז מה אומר לי? אומר לי, אני לא אשכח אותך. מה קרה? מה עשית? לא הייתי חברותה איתו או משהו, כלום. אומר לי, אני לא אשכח איך שקיבלת אותי יפה כשבאתי לכולל. זהו. זה נתן לי את הקבלת פנים הזה, אומר לי, זה נתן לי את הכוח ככה להתחיל טוב. וכל פעם אני לא פה, אתה שואל עליי וזה, מה זה, מה שלומך, למה לא, הכל בסדר. הבנת? אומר, זה החזיק אותי. אומר, עכשיו אני אומר, עכשיו הוא אומר לי, בכולל החדש, אני לא יודע אם יהיה לי את זה. אז לפחות אותך אני אזכור. תראה, זה מידה טובה, לומדים את זה מהקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת, הבן אדם לא בא לבית כנסת, לא כתוב שם יומיים שלוש, יום אחד. הוא רגיל לבוא כל יום, יום אחד הוא לא בא. הקדוש ברוך הוא שואל עליו, איפה הוא? הוא חסר לי. הבנת? זה מידה טובה. כן, מידה טובה לשאול. אומר הזוהר הקדוש, כל מקום שגלו עם ישראל בגלות, הקדוש ברוך הוא שואל עליהם. כל מקום שיש עם ישראל, הקדוש ברוך הוא שואל עליהם. ויתקבל מאינון עמים, ומתרעם עליהם, ויפרע מאותם העמים שעינו את ישראל. עכשיו, למה הוא שואל עליהם? איך הבנים שלי, איך עושים שמה, איך האומות העולם מתנהגים עם הבנים שלי, האם מתנהגים טוב או אם מתנהגים לא טוב וכו' וכו'. כל זה שואל. אוי ווי ווי, אם עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה שמענים את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא זוכר את זה. הוא זוכר את זה, אומר, אני הולך לענות אותם. אני הולך לנקום מהגויים שמענים את עם ישראל. עכשיו, הזוהר הקדוש מביא ראיה. מה הראיה? כתוב, וראיה לדבר, הוא יביא את הפסוק. תחה זה מה כתיב? הנה, הוא מביא את הפסוק. כה אמר אדוני, מצרים ירד עמי בראשונה לגור שם. זה פסוק בישעיה הנביא. ישעיה הנביא בפרק נון ב', פסוק ד', אומר ישעיה הנביא, כה אמר השם, מצרים ירד עמי בראשונה לגור שם, ואשור באפס עשקו. מה הכוונה? אומר, תורעמה דאית רעם קודשה בריחו על אשור. אומר, זה תערובת. אומר, כה אמר השם, מצרים ירד עמי בראשונה. מה, למה בראשונה? לגור שם. וירדו ב-70 נפש. היו כשירדו למצרים. באו לגור, למה? יעקב רוצה לראות את יוסף. אז כולם באים לגור למצרים. אומר, ואשור, כתוב באפס עשקו. לשון עושק. אז הוא מתרעם הקדוש ברוך הוא, תערומת, שנתרעם הקדוש ברוך הוא על אשור. למה אשור יענה עינו את עם ישראל? ואמר, חמו, מה עבד לי אשור? ואמר, ראו, מה עשה לי אשור? תראה, הקדוש ברוך הוא אומר, מה זה עשה לך? הקדוש ברוך הוא עשה לך, אשור עשה לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אם אתה נוגע בבניי, אתה עושה לי. כך אומר הקדוש ברוך הוא. זה לכן כתוב אפילו לגבי תלמיד חכם, תראה איזה לשון. כל יהודי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. כל יהודי. רק תבין, כל שכן אם הוא תלמיד חכם, כתוב בגמרא במסכת, בפרק ה' במסכת גיטין, כתוב בבת עינו של הקדוש ברוך הוא.
בבת עינו, אתה יודע מה זה בבת עינו, יעני דבר הכי, הכי רגיש באדם, זה, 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 זה היחס בין התלמיד חכם לקדוש ברוך הוא. אבל כל הבנים האהובים, כל הבנים, כמו שכתוב פה, אם אתה נוגע ביהודי, אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה הוא עשה לי, תראה מה הוא עשה לי. בדיוק, תראה, למה המשל דומה? כמו שמוק שכותב באיוב, מבשריך איזה לואה. אתה צריך לראות את זה מה קורה פה. שלמשל, נוגעים בילד, אז מי מתרעם ורוצה לנקום? יותר מהילד עצמו, זה האבא והאימא. ישר, תראה מה עשה לנו, מה עשה לך? הוא התעסק עם הילד, מה אתה רוצה? לא, אבל אם אתה פוגע בילד שלי, אתה פוגע בי. זה בדיוק מה שקורה עם הקדוש ברוך הוא. אשור עינו את עם ישראל. מה אומר הקדוש ברוך הוא? תראה מה הוא עשה לי. הוא עינה את עם ישראל, יענה הילדים שלי. תראה איזה אהבה. תראה איזה אהבה עזה יש לקדוש ברוך הוא בעם ישראל. ואני רגיל להביא את המשל של החפץ חיים. החפץ חיים אומר, כשאתה מקבל תמונה מחתונה שהיית שמה, ואתה בתוך התמונה, אפילו שיש 100 אנשים בתמונה, מי אתה מחפש ראשון בתמונה? אתה עצמך. אתה מחפש את עצמך ראשון בתמונה. איפה אני? ישר, נכון? אומר, מה זה אומר? אומר החפץ חיים, מה זה אומר? אתה אוהב את עצמך, נכון? אומר, תדע לך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך יותר ממה שאתה אוהב את עצמך. אתה מבין מה קורה, מה הוא אומר פה? זה אהבה. אהבה עזה. הנה הוא אומר, מה עשה לי? מה אשור עשה לי? למה? כי הוא נגע בבנים שלי. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך יותר ממה שאתה אוהב את עצמך. יותר מזה, מה אדם מחכה להידבק בקדוש ברוך הוא? לכן משה רבנו אומר, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? אני הולך ללכת מהעולם, נכון? הוא אומר להם, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. אומר משה רבנו, איי, רק תשמעו לי, הדבקות בשם זה נותן חיים, זה חיים אמיתיים. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. כולכם חיים. אתה רוצה חיים אמיתיים, לא חיים חס ושלום של סתרא אחרא, לא. חיים אמיתיים של תורה, של מצוות. אומר, אבל תהיה דבק בשם. אם אתה דבק בשם, אז הכל מסתדר. ועכשיו אני נזכר, וואה, תראו, זה דבר חזק ביותר. אני אומר לכם, זה דבר חזק ביותר. בשער הביטחון של רבנו בחיי. רבנו בחיי הוא אחד מהראשונים. אחד מהראשונים. יש לו ספר, קוראים לו חובות הלבבות. זאת אומרת, אדם בדרך כלל יודע מה מותר, מה אסור, בסדר, לא מת. אבל חובות הלבבות הכוונה, מה חובת הלב? איך אדם צריך לקיים את המצוות גם בלב? כאילו, אז בשער הביטחון, הוא מסביר מה זה ביטחון. אני אומר, כדאי. חובות הלבבות, שער הביטחון, באמת, זה עצום, עצום. ברוך השם, זה, כמה פעמים לימדתי את זה פה, ועכשיו ברוך השם התחלנו עוד פעם. התחלנו עוד פעם, כן, בבוקר, כן. בשעה 10 בלי נדר, התחלנו עוד פעם. ואני אומר לך, תראה איך זה מתחיל. לפי ההתחלה אתה תבין מה מדובר. אומר רבנו בחיי, הקדוש ברוך הוא אומר לך, רגע, אני פה, כאילו, מה זה ביטחון? שאתה בוטח בשם, נכון? אז מה קורה עם אדם? עכשיו, גם בוטח בשם, אבל גם בוטח באדם, נכון? גם בוטח באדם. אומר רבנו בחיי, תשמע, אומר, הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוזב את האדם לפתוח במי שהוא בוטח בו. זאת אומרת, אם אתה בוטח, יעני בצ'ק של המפעל, של המשכורת, אני נותן לך ביד אותו בוס שנותן לך את הצ'ק. אז אם יום אחד אתה לא מקבל את הצ'ק, איך אתה? כולך הולך להתעלף. וואו, מה קורה פה? למה הוא לא מביא? מה קרה? למה הוא מאוחר? אתה רוצה עוד מעט לתת לו בוקס בפנים. מה? הבנת? אומר, אבל למה? כי כביכול, אתה שם את הביטחון שם, אז אני משאיר אותך, אני מסיר אותך שם. הקדוש ברוך הוא כביכול אומר לך, אם אתה בוטח בי, אני לא עוזב אותך. אני בכל הפרטי פרטים, אני איתך. אני מסדר הכל. אבל אם אתה מחליט לפתוח במשהו אחר, אז בבקשה, אני לא מפריע לך, אני נותן לך, יעני, עוזב אותך לשם. זאת אומרת, הוא עוזב את האדם במה שהאדם בוטח בו.
אם אדם בוטח, לא יודע מה, באיזה מפעל, באיזה עסק, באיזה כסף, אפילו באשתו, הוא בוטח באשתו, לא משנה מה. אז הוא, אז קדוש ברוך הוא משאיר אותו ביד מי שבוטח בו. זה מה שכתוב. אתה מבין? ככה הוא מתחיל. ככה הוא מתחיל את, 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 את הביטחון. זאת אומרת, הביטחון מה הוא? לא לפתוח בשום כוח בעולם. אין כוח בעולם שיכול לעזור לך. צריך להכניס את זה בראש. צריך להכניס את זה בראש. כמו שלמדנו בספר בראשית. כמו שלמדנו בספר בראשית. שמי מלווה את האדם? אחרי 120. אוקיי, תגיד, עד הקבר יש לוויה. בוא נגיד אם הוא זכה. המצוות שלו. יש לו איזה לוויה טובה, זה עד הקבר. נגמר. אבל ברגע שנסתם הגולל, נסתם הקבר, מה קורה? מי מלווה את האדם? המעשים שלו. התורה. התורה אומר מצוות זה לא מספיק. מצוות זה לא מספיק. התורה. התורה שאדם לומד. אבל המעשה זה יותר מיד. המעשה. לא, המעשה. אני יודע שקר אלא המעשה. המעשה זה התוצאה. כן, המעשה הכוונה זה כדי שתגיד לא למדתי סתם בשביל ללמוד. לא. אני לומד על מנת לקיים, על מנת לעשות. אבל אדם שעושה רק מצוות, אז מה נעשה שכתוב בגמרא מפורש שאין לו עולם הבא כמו אחד שלומד. אין. יש כביכול הקדוש ברוך הוא מחשיב את הלימוד יותר מהכל. ולמה? כי מה נותן לך את הדבקות בשם? התורה. זה התורה. זה התורה. המצוות יש לך. יש לך סיפוק במצווה. אתה שמת לי תפילין, תפילה. יש בטח של סיפוק. אבל זה נגמר. זהו. התפילה וזהו. אבל אחרי תפילה חס ושלום הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. חס וחלילה, כן? אבל הלימוד זה... אני אגיד לך משפט יפה. בוא תשמע משפט יפה. בתפילה אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. בלימוד הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. יפה. הבנת? זה משפט יפה. אז כביכול בא הקדוש ברוך הוא אומר לך, תודה רבה. אתה בא מדבר איתי בתפילה, במצוות. כביכול אתה מדבר איתי, אני עושה. אתה מדבר איתי. אבל אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, סליחה, מתי אני אדבר איתך? מתי אני אדבר איתך? אני גם רוצה לדבר איתך. אתה מדבר איתי, תודה רבה, אני שומע אותך, כל הזמן שומע אותך. אבל אני רוצה לדבר איתך. תן לי הזדמנות לדבר איתך. אומר הקדוש ברוך הוא, מתי אני מדבר איתך? כשאתה לומד. כאילו דרך, כאילו על ידי התורה, על ידי הלימוד, אני מדבר איתך. אז תן לי לדבר איתך. הבנת? לכן זה אחד מההסבר שאני אוהב להגיד, לכן העיקר זה תלמוד תורה כנגד כולם. כי הקדוש ברוך הוא אומר, ודאי שאני רוצה לשמוע אותך. דבר כל היום. מה אומר רבי יוחנן? הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. נכון? כך אומר רבי יוחנן, במסכת ברכות כ"א שמה. הוא אומר, הלוואי שיתפלל האדם כל היום כולו. אז ודאי. אבל... לא לשכוח שגם הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך. זה על ידי הלימוד. על ידי הלימוד הוא מדבר איתך. ולפעמים לכן אתה רואה את הסיעתא דשמיא, שאתה בדיוק חשבת על זה, או פרשת השבוע, או אתה באיזה נושא, פתאום אתה נופל באותו נושא, בלימוד אחר שאתה לומד. למה? כי הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. מדבר איתך על ידי הלימוד. אומר הזוהר הקדוש, דעה מצרים דענה, דענה עבדית. עבדית בהו כל עינון דינים, שהרי מסיים שאני, אומר הקדוש ברוך הוא שאני עשיתי בהם כל אותם הדינים והעונשים, ועמי נחתו תמן לדיירם בנאון, ועמי ירדו במצרים לדור ביניהם, וקיבלום מצרעי ביניו, ויעבון לון שפר ערעה ארץ גושד, והמצרים קיבלו אותם ביניהם בכבוד, ונתנו להם מיטב הארץ, שהוא ארץ גושן, תראה איך מדגדק הקדוש ברוך הוא. מה, מצרים נתנו את הארץ הטובה לארץ גושן, לעם ישראל, הוא מחזיק בהם טובה. כאילו הקדוש ברוך הוא מרגיש כאילו הם עשו לו טובה, עשו לקדוש ברוך הוא טובה. למה? כי עשו לעם ישראל טובה. אז כביכול זה כאילו עשו טובה לקדוש ברוך הוא. ואף על גב דעי כולון בגלותה, ואף על פי שהצירו ועינו אותם בגלות, אבל עינו אותם בגלות, נכון? הם ציירו אותם. לעדו ארעה מנאון, לא לקחו את הארץ מהם. תראה, מדגדג. מצד אחד עושים להם צער, אבל מצד שני, לא, המצרים לא לקחו את הארץ מיד הגויים. לא, השאירו להם את הארץ. ארץ גושן הכוונה.
דכתיב רק בארץ גושן אשר שם בני ישראל לא היה ברד. הרי שעד שיצאו ישראל ממצרים ישבו במקומם. זאת אומרת, המצרים לא לקחו בחזרה את הארץ, את ארץ גושן שהיו עם ישראל. אז נכון ציירו אותם, אבל את הארץ השאירו להם. ומיטב ארעד מצרים הווה, וארץ גושן הייתה מיטב ארץ מצרים דכתיב, ויתן להם אחוזה במיטב הארץ בארץ רעמסס, כאשר ציווה פרעה. ותו דלה עדו בידי להון כלום, ועוד שלא לקחו משל ישראל שום דבר, כלום. זאת אומרת, דבר ראשון, שתראה מה זה. אפילו שעשו צער לעם ישראל, אבל מצד שני, את מיטב הארץ השאירו להם. זאת אומרת, תראה כזה שבחור מדקדק הכוונה שגם שהוא צריך להעניש אותם על הצער, אבל הוא מחזיק להם טובה על הטובה. כלום, הוא לא מערבב. אז אדם יתחיל הרבה לדנה ככה גם כן. צריך ללמוד מדרכיו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מערבב. אז אדם עשה לך ככה, אבל שאר הדברים הוא עשה טוב, אז לא מערבב. למה אתה מערבב? כאילו, אדם בדרך כלל מערבב. זהו, דבר אחד עשה לו טוב, זהו, זורק את האדם כמו קו יכול, זהו, לא עשה לו שום דבר. הוא אומר לו, תתחיל לחלק. הוא עשה בסדר, זה לא טוב, אבל זה הדברים טובים. אז באמת ככה, תיתן קרדיט לדברים הטובים. מה שלא טוב, לא טוב, מה נעשה? אי אפשר לעזור. אבל דבר טוב, תחזיק לו טובה. הנה כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו עשה. דבר שני, הם לא לקחו כלום מעם ישראל. לא לקחו איזה, לא יודע מה, בהמות, לא יודע מה, עושר, דברים ששייכים. לא. גם את הארץ השאירו, גם את כל הנכסים לא נגעו בהם, המצרים. דכתיבו ממקנה בני ישראל לא מת אחד. ולא היה חסר משלהם אף מקנה אחד. ועם כל דם, ידנו בכמה דינים, ועם כל זה נידונו בכמה דינים ועונשים. אבל תראה מה אומר. אומר, בסדר, הם עשו טובה, את הארץ, לא לקחו להם נכסים. אבל מה? בסוף קיבלו את הדין. למה? כי הם ציירו את ישראל. תראה איזה אהבה, תראה איזה אהבה עזה. הוא יכל להגיד, תראה, בסך הכל, אנשים טובים, הם נתנו את הארץ הכי טובה לעם ישראל. הם לא נגעו בנכסים שלהם, לא נגעו בכלום. אז הוא יכל להגיד, בסך הכל, אומה טובה, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אבל הם ציירו את עם ישראל, אז קיבלו עונש. תראה מה זה, זה לא עזר להם. כאילו הטובות שהם עשו לעם ישראל לא עזר לצער ולעינוי שהם עשו לעם ישראל, לכן קיבלו עונש. תראי איזה אהבה. אהבה לקדוש ברוך הוא יש, כי הקדוש ברוך הוא מרגיש שאילו מצערים אותו. לכן אמרתי את זה כמה פעמים, וכדאי לדעת את זה, שאדם לפעמים רוצה לקבל בעזרת השם ישועה, אז באמת הוא תמיד צריך להתפלל בכיוון. והקדוש ברוך הוא, תראה, אני ברוך השם שמח בחלקי, אבל מה, יש לפעמים דברים שמצערים אותי, ואם אני בצער, אז אתה בצער, השכינה בצער. אז אני לא רוצה שהצער תהיה, אני לא רוצה שהשכינה תהיה בצער. אז אם חסר לי לפעמים, חסר לי כסף, לא יודע מה, אני רוצה לפעמים לקנות משהו ואני אין לי כסף לקנות. אז אני בסדר, למה? כי איזהו עשיר השמח בחלקו. אני שמח מאוד. אבל מצד שני, אם זה מצער אותי, מה אני אעשה? אני מצער את השכינה. לכן, בבקשה, לא. אני לא רוצה לצער את השכינה. הבנת? דוגמה. למה? כי הוא אומר, זה מצער את השכינה, מצער את הקדוש ברוך הוא. אז על אף כל מה שעשו המצרים, בכל זאת קיבלו עונש בגלל שציירו את עם ישראל. זה אהבה עזה שיש לקדוש ברוך הוא למצרים. אבל זה קודם כל מצרים. עכשיו, מה המשך הפסוק? דיבר על אשור. כתוב על אשור, מה עשו לי, אומר הקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, אבל אשור, באפס עשקו, הכוונה, עטיל לון בארעה, דיס יפה על מה. השליך והוליך אותם בארץ שבסוף העולם. כמו שכתוב, בשנת התשעית, להושיע לקד מלך אשור את שומרון ויגל את ישראל אשורה. אבל באשור זה לא היה ככה, לא נתנו, אשור לא נתן את המיטב הארץ לעם ישראל, ממש לא. הם לקחו אותם מהצפון, משומרון, ויגל אותם בארץ אשור, לקחו אותם לאשור. אומר, ויושב
ויושב אותם בחלק ובחמור. זה השמות של הזה. אומר נהר גוזן וערי מדי. כל המקומות האלו פיזרו את עם ישראל. לא נתנו להם איזה מקומות מיוחדים, ממש לא. אחרי זה אומר, באפס דורש כמו באפסי ארץ, יענה הכי, הכי, הכי פחות. את המקום הכי פחות, זה מה שעם ישראל קיבלו בגלות הזה של גושן. סליחה, של השור. ונתן לו נר עדין להון, ולקח ועשק מהם את ארצם. ומה מצרעי דעבדי כל הנתבן, לישראל ידענו בכל עינודיני. ומה, תראה את הקל וחומר. אומר הזוהר הקדוש, קל וחומר, ומה מצרים שעשו לישראל. כל אלו הטובות, לא לקחו מנכסיהם, נתנו להם את הארץ הכי טובה, נידונו בכל אותם העונשים, קיבלו את כל העונשים בגלל הצעה והעינוי שהם עשו לעם ישראל, אשור ואדום, ושאר עמי דמעיקין לון, וקטלין לון, ונטלין לון, ממוני הון. אומר, מה יהיה עם אשור? מה יהיה עם אדום? מה יהיה שאר העמים שמצירים, כמו הגרמנים ממח שמם וזכרם, שמצירים ומענים אותם והורגים אותם ולוקחים את ממונם? כל זה הם עושים לעם ישראל. ומה יהיה איתם? על אחד כמה. על אחד, יפה. על אחד כמה וכמה דקוצ'ה בריחו בעל יקרה שמעליו. איי, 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 איי. על אחד כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא רוצה לכבד את שמו עליהם. אז מה כתוב? איזה מושג כתוב פה. זאת אומרת, בזה שהוא עינה את מצרים, זה הכבוד של השם. שאני שומר על בניי, אני שומר על עם ישראל, תראה מה אני עושה למי שנוגע בעם ישראל. אז הזוהר אומר, רגע, זה במצרים סוף סוף שעשו טובה לעם ישראל גם כן, לא מעניין, לא, זה לא משנה. בזה שאני מענה אותם, זה הכבוד שלי, שאני שומר על עם ישראל. אומר הזוהר, נו, מה יהיה עם אשור? שהם עשו, שאפילו מקום טוב לא נתנו להם, הרגו בהם, ביזזו אותם. כמו הגרמנים, מה שמם וזכרם, נכון? אז הוא אומר על אחת כמה, וכמה, כמה הקדוש ברוך הוא יכבד את עצמו בזה. לא, הבדע את המושג פה. יעני, זה כבוד לקדוש ברוך הוא לענות ולנקום בגויים. אני כמה... הוא קורא אחות. אתה יודע מה כתוב פה? שיפרע אותם את כולם. אתה יודע מה זה? זה כמו שכותב, המסילת ישרים. אתה צריך לדעת את זה, כן? אסור לנו לנקום, לא תיקום ולא תיטור. אסור לנו לנקום. אבל אומר, רק שתבין, בגויים מותר, אבל ביהודי אסור. אומר המסילת ישרים, הרמח"ל כותב שהנקמה היא מתוקה. הנקמה היא מתוקה, מתוקה. למדה. אז ודאי שאסור לנו לעשות את זה ליהודי, לכן צריך לעבוד על המידות. אבל הקדוש ברוך הוא עושה את זה לגויים, ולכן אתה רואה כמה זה מתוק לו. למה זה מתוק? כי נגעת בבן שלי, נגעת בבנים שלי, הבנת? אז אתה רואה את היחס, אתה רואה את היחס שהקדוש ברוך הוא בא ומתכבד, מתכבד בזה שנוקם את מי שנגע בעם ישראל. כמו שאבא, אם תראה את אבא 2 מטר ככה, אתה יודע, עם שרירים, אתה יודע כמה, והוא בא עכשיו מישהו מרביץ לילד שלו, נכון? אז אבא הזה מתכבד, הוא בא לשם, כולם בורחים. תופס את זה שנגע בבן שלו באצבע אחד, מרים אותו ככה. מה אתה עושה? אז כולם מסתכלים, אז מתכבד בזה. ודא. אז הנקמה הזו מתכבד, הוא מתכבד. תראה, זה אותו דבר, כזה שהוא מתכבד, כן. כן, אתה נגעת בבן שלי בו עינה. פאף! זה לא מכה. זה הכבוד שלו. אז הוא אומר, זה הזוהר אומר, שהקדוש ברוך הוא רוצה לכבד את עצמו. ליקרה שמי, לכבד את שמו, דכתיב, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני השם. אתם במצרים במלך אחד, שם במצרים מתכבד הקדוש ברוך הוא במלך אחד. תראה מה כתוב פה. שם במצרים הוא מתכבד בכמה מלכים, מלך אחד. אחר בגאולה עתידה, זה אנחנו מחכים. הוא אומר בגילה, בכל מלכים ועלמה יתכבד הקדוש ברוך הוא בכל המלכים שבעולם. בכל המלכים כולם הוא יתכבד. הוא יתכבד על כולם. זאת אומרת, על ידי שהוא ינקום
ינקום את מה שעשו לעם ישראל, זה יהיה הכבוד של הקדוש ברוך הוא. אז בעזרת השם עכשיו הגענו לקטע חדש עם רבי שמעון, אבל לפני זה יש הקדמה מאוד יפה מהמרחו, אז בעזרת השם נמשיך מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.